אז לא פריירית של אף אחד, ולכן עובדת על פיתוח הנדיבות לרמה של שלמות. אז זה נשמע הפוך על הפוך? זהו, שלא. כי אתם מבינים, למעשה בנתינה יש משהו מאוד מתעתע. בואו ניקח אקט של תרומה למשל. על פניו זה נראה כאילו יש מישהו שיש לו יותר, והוא בעל החסד הנדיב שנותן למי שיש לו פחות, הצד הנתרם. אבל האמת היא שכל מי שאי פעם נתן משהו למישהו אחר, חווה גם את השמחה הזו שבאה עם הנתינה. בעצם זה מין קסם כזה. כמה שאני יותר נדיבה בנתינה שלי, ככה אני יותר שמחה. אם אני עושה את זה באופן קבוע, כבר אפשר ממש להתחיל לדבר על אושר. הייתי רושמת על זה סטארט-אפ, אבל כבר עשו את זה לפני כמה אלפי שנים. אז מה אני עושה עם הידע הזה? המון. אני משנה עולם. אבל זה בסרטון הבא. ובינתיים, כתמיד, אתם מוזמנים להגיב, לשאול, וגם לא להסכים כמובן. הכל תורם להבנה טובה יותר.